שלום לכולם. אנחנו נדבר על קריפטוגרפיה ועל הצפנה בעזרת C++ היום. והחלק הראשון של ההרצאה יהיה טיפה יותר מתמטי, עם טיפה דברים שלא קשורים ל-C++ לתכנות. וחלק השני, המאוחר יותר, ניגע בקוד. ונסתכל ממש על ספריות שמאפשרות לנו לעשות את הדברים שאני אציג. אז נתחיל בהקדמה ממש קצרה על קריפטוגרפיה. בהתחלה היה לנו הצפנה סימטרית, כשהמפתח הוא משותף בין המצפין לבין המפענח. זה היה קונספט שהיה ידוע בזמנים די מוקדמים. הרבה מאוד דברים לא קרו במהלך הרבה מאוד שנים. האניגמה למשל מימשה הצפנה סימטרית. ואלגוריתם דז שאולי שמעתם עליו שהשתמשו בעבר, הוא גם סוג של הצפנה סימטרית. לאחר מכן, בצורה די מדהימה, הצליחו להגיע לסוג חדש של הצפנה ולשפר את הקונספט שעכשיו יש לנו מישהו אחד שמצפין בעזרת מפתח מסוים, ומישהו אחר שמפענח בעזרת מפתח אחר, והם לא דווקא חייבים להכיר אחד את השני, ולא דווקא חייבים להחזיק את אותם מפתחות. הדבר הזה קרה ב-76, היה לנו דיפי הלמן ומרקל שהציגו קונספטים מאוד יפים של דיפי הלמן קי אקשצ'יינג' ומרקל פאזלס, ובטח כולם מכירים את RSA, הרטרוויסט שמיר ואדלמן, ובערך באותם שנים נשאלה השאלה על ידי רביסט אדלמן ודרטוייז, אני אף פעם לא מצליח לעבוד את השם שלו נכון, אז אני מצטער מראש, הם שאלו את השאלה, אוקיי, איזה עוד דברים אנחנו יכולים לעשות על צפנים, מלבד להצפין ולפענח אותם. במאמר הזה, משנת 78, הם הציגו את הקונספט המעניין הבא. נגיד יש לנו עכשיו קליינט, שנמצא במחשב הפרטי שלו, והוא רוצה לקחת עכשיו איזשהו בלוק של דאטה ולבצע חישובים עליו. הוא יכול לעשות את זה לבד, לקבל את התשובה על הדאטה שהוא מחזיק ביד שלו, ולסיים את העניין. אבל נגיד הוא רוצה לעשות דלגציה של החישוב לצד שלישי, למישהו שהוא לא סומך עליו, ל-untrusted server מסוים. אז הוא יכול להביא את הדאטה שלו למוצפן, אבל אז הוא חושף את הדאטה שלו, ובעצם מאבד את כל הרעיון של ההבטחה. אז אנחנו לא נרצה לעשות את זה. הקונספט שהשלושה הזאת הציגו, היה קונספט מעניין הבא. נניח שהקליינט מצפין את הפלנטקס דאטה שלו ושולח אותו לשרת. השרת עכשיו מחזיק באיזשהו בלוק של דאטה מוצפן, הוא לא יודע מה יש בפנים, אבל בכל זאת, למרות שהוא לא יודע מה יש בפנים, איכשהו מצליח לבצע חישובים על הדאטה המוצפן הזה, לקבל תשובה מוצפנת, הוא לא יודע מה נמצא בדאטה המוצפן, הוא לא יודע מה נמצא בתשובה המוצפנת, הוא מצליח להחזיר את הבלוק דאטה מוצפן הזה לקליינט, הקליינט יש לו את המפתח הפרטי, הוא מצליח לפענח את הבלוק הזה, וככה הקליינט מקבל את התשובה. הקליינט הצליח לעשות בעצם דלגציה של החישוב למישהו אחר, בלי לחשוף את האינפורמציה שעליה ביצע החישוב. מאיפה הרעיון הזה בכלל הגיע? אז הרעיון הזה הגיע כבר בהסתכלות על RSA עצמו. לא ניכנס לפרטים ולא ניכנס לעומק של RSA, אבל רק נגיד ש-RSA יש לך איזשהו מפתח פומבי, שהוא מכיל איזשהו מספר N ומספר E, יש לך איזשהו מפתח פרטי שזה איזשהו מספר N ומספר D, ככה שלצורך העניין כשאני כופל את D ו-E באחד בשני, באיזשהו קונסטלציה מוסיימת, אני מקבל אחד. זאת אומרת הם ההופכים אחד של השני. ההצפנה היא פשוט לקחת את ההודעה שלנו, אנחנו מסתכלים על ההודעה כאיזשהו מספר, כעל מספר שלם, ואנחנו מצפינים אותה בעזרת הלאה בחזקת E, מודולו N. אנחנו עובדים עם מספרים שמוגבלים עד ל-N, וככה נראה צופן. הצופן הוא איזשהו מספר. כשאנחנו מפענחים, עכשיו רק ל... בן אדם שיש לו את המפתח הפרטי, יש לו את המספר D, הוא יכול להעלות את הציפרטקסט בחזקת D,
לעשות את זה מודולו N, בגלל ש-D כפול E, אפשר להגיד, מבטלים אחד את השני, יכולים להיות אחד, אז הוא בעצם הצליח לפענח את התשובה. קטע מאוד מעניין ששמו לב כבר אז בשנות ה-70, שב-RSA אנחנו יכולים לקחת את הצפנים, הנה יש לי עכשיו זוג צפנים, צופן אחד הוא M1, צופן אחד הוא הצפנה של M1, C1, צופן שני הוא הצפנה של M2, C2, אני לוקח אותם, זה מספרים ענקיים כלשהם שלא מייצגים שום דבר ברגע שמותפנים, אני מכפיל אותם אחד בשני, ואם נסתכל על פתיחת הסוגריים פה וכל הדברים האלה, בסופו של דבר אני מקבל איזשהו מספר ענקי, שכשאני אפענח אותו, אני אקבל הכפלה של ההודעות המקוריות. בעצם, תכונה מאוד מעניינת של RSA, זה משהו ששמו לב כבר אז, והתכונה הזאת, אני כבר אפסיק לעבוד משום מה. אוקיי. בסדר. התכונה הזאת, אנחנו קוראים לה בשם של הומומורפיזם במתמטיקה בכלליות. ברגע שפונקציה כלשהי F, מתחום אחד לתחום שני, מקיימת את זה שהיא משמרת את הפעולה, אנחנו קוראים לה פונקציה הומומורפית. והתכונה הזאת של הצפנות, למשל, שמקיימות את זה שהן משמרות כפל, או חיבור, או דברים כאלה, סליחה, לפני הצפנות. יש לנו הרבה פונקציות מתמטיות שכמו שאנחנו רואים הן פונקציות הומומורפיות, למשל לעשות ערך מוחלט, זה הומומורפי, לעלות בחזקה, לעשות אקספוננט, לעשות לן, כל אלה פונקציות הומומורפיות, פשוט הן משמרות את התכונה של הפעולה המתמטית המסוימת. הומומורפי אומר לכל הפעולות? זהו, תכף אנחנו נגיע עכשיו להרבה מאוד סוגים של הומומורפיזם, אנחנו עכשיו רואים דברים שהם פער של הומומורפי, שזה אומר שהם הומומורפיים ביחס לתכונה מאוד מסוימת, זה ביחס לפעולה ספציפית, למשל RSA ועוד הצפנה בשם אל גמל, הומומורפית ביחס לכפל, אך ורק פונקציית הכפל, זה הפעולה היחידה שאנחנו יכולים לשמר. כשהלן זה כפל וחיבור. זהו. לא רציתי להיכנס לזה, זה יכול להיות שתי תכונות שונות. הכפל הוא זה שנשמר, אבל בפועל הוא מתבצע בעזרת חיבור. אז אנחנו קוראים, אנחנו מתייחסים לאיזה פעולה אנחנו מצליחים לשמר. היא בפועל על הטארגט יכולה להתבצע בצורה אחרת לגמרי. היא יכולה להתבצע בצורה מורכבת, ותכף אנחנו נגיע לדברים האלה. אחרי כמה שנים הצליחו למצוא סכמות שהן הומומורפיות ביחס לחיבור, וכמו שבדיוק אמרת עכשיו, זה משמר חיבור, אבל איך אנחנו מגיעים לזה שלוקחים ומצפינים שתי הודעות מוצפנות, סליחה, לוקחים ומכפילים שתי הודעות מוצפנות, ומקבלים את תוצאת החיבור של המסאג'. ביחס לקסור גם יש לנו, ואוקיי, הגענו לזה שאנחנו יכולים לבצע פעולה אחת על צופן. מה זה נותן לנו? זה לא נותן לנו כל כך הרבה. מעבר לזה, אם הייתי רוצה לחשב את הפונקציה הספציפית הזאת, את הפעולה הספציפית הזאת על המסד שלי. אז אנחנו ננסה לשפר את זה, ננסה להשיג בעצם משהו יותר חזק. לפני זה הגענו לפונקציות הצפנה שהן פרשלי הומומורפיק, עכשיו אנחנו ננסה להשיג הצפנות שהן סמות הומומורפיות, שלצורך העניין הן הומומורפיות ומאפשרות לחשב הרבה יותר דברים, אבל דברים מתקלקלים, תכף אנחנו נבין מה קורה שם בדיוק. בשביל להיכנס לנושא הזה של בכלל חישוב על מידע מוצפן, אז אנחנו חייבים לדבר בהתחלה על מודלים של חישוב, אז אנחנו מכירים מודלים של חישוב של High-Level Programming Languages כמו C++, אנחנו מכירים מודלים של חישוב כמו Assembly ו-Low-Level Programming Languages. יש לנו מודל של Random Access Machines, שהוא מודל תיאורטי יותר, ו-Turing Machines, שבטח גם שמעתם עליהם, שהוא גם מודל תיאורטי. ובסופו של דבר, המודל, אפשר להגיד, הכי פשוט והכי לא מעניין, הוא דווקא Boolean Circuits, מה שלצורך עניין ממומש בחומרה. Boolean הוא Arithmetic Circuit, כשמדובר בדברים שהם לאו דווקא ביטים. כל אחד מהמודלים האלה מן הסתם יש להם טרייד-אופים בזמני ריצה ובמקום והמודלים כלפי מעלה הרבה יותר חזקים אבל לצערנו אנחנו עכשיו נדבר על דווקא המודל הכי תחתון כי פשוט זה מה שאנחנו מצליחים להשיג היינו רוצים כמובן להיות מסוגלים להריץ C++ עם מידע מוצפן אבל אנחנו עדיין לא שם אוקיי
אז למה בכלל אנחנו נדבר על בוליאן סרקיט? כי אנחנו יודעים, אולי אם אנחנו מכירים את הנושא הזה, שכל דבר אנחנו יכולים לחשב בעזרת מעגל של XOR ו-AND למשל. כל פונקציה אפשרית, בסופו של דבר נממש אותה בעזרת המעגל הזה, ומעל ביטים, מעל בוליאן ואליוז, ה-AND אנחנו יכולים לראות אותו כעל מכפלה, מודולו 2, וה-XOR אנחנו יכולים לראות אותו כעל חיבור מודולו 2, וכמו שאמרתי, זה לאו דווקא השיטה היעילה ביותר לחשב פונקציה, אבל לצלנו זה מה יש. אז בתיאוריה, אם אני עכשיו מביא לכם הצפנה שתוכל לחשב מכפלות וחיבורים על ביטים מוצפנים, אז נוכל לחשב כל פונקציה אפשרית על איזשהו קלט מוצפן. זה לאו דווקא יהיה השיטה החיילה, אבל זה משהו שמראה פיזביליות. וסתם ככה בואו נשלוף איזה משהו מהסק, שפונקציה שאנחנו נרצה לחשב היא למשל Private Information or Trivial, פונקציה שבה לשרת יש מערך של ביטים מוצפנים, ללקוח, לקליינט שלנו, יש לו איזשהו אינדקס בין 1 ל-N שהוא גם מוצפן. לצורך העניין במקרה הזה אנחנו רוצים להגן על הפרטיות של הקליינט. הקליינט הוא זה שמצפין את כל הדברים האלה, הוא לא רוצה לחשוף את הביטים שלו לשרת. מה עושה את הביטים מוצפנים פה? מה הפירוש של ביטים מוצפנים? אנחנו תכף נראה, אנחנו נראה ממש שם את הצפנה שבה אנחנו נצפין ביטים ונראה איך אנחנו נעשה את זה. אבל הרעיון הוא פשוט שהפליין טקסט שלך הוא 0 או 1. אין לך אפשרות לקחת עכשיו בלוק של דאטה ולהצפין אותו. אתה חייב לקחת את הדאטה הזה ולפרק אותו לביטים הבינאריים שלהם. זה לא ביט בודד שמוצפן. במקרה, הסכמה שנראה, זה יהיה ביט בודד שמוצפן, כי אנחנו נראה פיזיביליות. אנחנו נראה איתו. מה? כאילו, הצד, האוטפוט של ההצפנה. אנחנו נראה. זה יכול להיות הרבה מאוד דברים, ואנחנו ניגע, אני מקווה שאנחנו נספיק, יש וריאציה מאוד גדולה של סכמות שבהם זה שונה, והאוטפוטים הם באמת שונים. אז יש לנו עכשיו את הקליינט שהוא רוצה להביא את ה-X במקום ה-J, הביטים כולם מוצפנים, ה-J אנחנו נרצה שיהיה מוצפן, ואנחנו נרצה שהשרת יחזיר לנו עדיין את ה-X במקום ה-J בלי לדעת מה הוא חישב בכלל. איך אנחנו נעשה את זה בצורת מעגל בוליאני? אנחנו יכולים לקחת, וממש כמו שקורה בחומרה, לקחת ולהשוות שתי מספרים בייצוג בינארי, על ידי הפונקציה equals הבאה, שמה שהיא עושה היא מסתכלת ביט ביט על כל אחד מלוג ה-n ביטים, למה לוג n ביטים? כי זה אינדקס מ-1 עד n, ולוקחת את ה... ערך בביט ה-K, מחברת לו את הערך בביט ה-K במספר השני, והוא מוסיפה לזה אחד. מה זה אומר? זה אומר למשל אם יש לנו שני ביטים שהם 0, 0 ועוד 0, 0 ועוד 1, קיבלנו 1, שזה true, אם יש לנו 1 ועוד 1, 1 ועוד 1 מודולו 2, 0 ועוד 1 זה true, ו-0 ו-1 ו-1 ו-0, אנחנו מקבלים שפונקציית equals תחזיר לנו false, שזה 0, ואנחנו עושים את זה ביטווייז בנפרד על כל אחד מהביטים של האינדקסים, ובסוף אנחנו מכפילים את הכל. אז זה אומר שאך ורק עם כל הביטים הצלחנו להשוות אותם, אחד לשני וקיבלנו אחד, רק אז אנחנו מקבלים אחד בפונקציה הזאת equals. כשהפונקציה equals הזאת, כמו שאמרנו, היא מקבלת זוג אינדקסים. אוקיי, אז יש לנו את הפונקציית equals. הפונקציה שתחזיר לנו את הערך xj, היא תהיה הפונקציה הבאה. ניקח עכשיו את ה-equality test הזה בין כל זוג אינדקסים, כשהאינדקס שאנחנו רוצים ומבקשים הוא J, ונכפיל אותו בביט במקום ה-J הזה. מה זה אומר? הערך הזה פה יתאפס עבור כל שאר ביטים מלבד הביט במקום ה-J, ובסופו של דבר אנחנו נסכום את כל הערכים האלה, ובגלל שכל שאר הביטים במקומות האחרים יתאפסו לנו, נקבל בחזרה את הביט במקום ה-J. הצלחנו להראות עכשיו פונקציה מעל ערכים בוליאנים, זה נראה באמת קצת אולי
טיפשי מדי ופשוט מדי, אבל לצורך מנהל הצלחנו לראות שאנחנו יכולים לחשב איזושהי פונקציה מעל ביטים בוליאנים, שבהינתן איזשהו אינדקס, מחזיר את הביט באינדקס הזה, אפשר להרחיב אותה למשל לממש ריטריבל של נתונים מדאטאבייס, אם אנחנו מרחיבים את זה ליותר ביטים, אם אנחנו מרחיבים את זה לדברים יותר מסובכים, אבל לא ניגע בזה, רק רציתי לראות לכם התכנות כזאת. זה הסיכום של כל הביטים מ-0 עד N, או 1 עד N? זה הסיכום של כל הביטים, כשהפונקציה הזאת מאפסת את כל שאר הביטים, חוץ מהביט במקום ה-J. ואז בגלל שכל שאר הביטים יתאפסו, הסכימה תחזיר לנו רק את ה-X במקום ה-J. אם אני רוצה לעשות את זה על הרבה ביטים למשל, אני רואה את הפונקציה הזאת בנפרד על כל ביט, וככה אני יכול לשלוף בלוקים של זיכרון. התחום הזה אגב קוראים על Private Information Retrieval, יש הרבה מאוד, בקריפטוגרפיה יש הרבה מאוד מימושים לדבר הזה, לאו דווקא בעזרת השיטות שאנחנו נראה, אבל פשוט רציתי להראות סתם דוגמה ככה של פונקציה שאנחנו מצליחים לחשב בעזרת חישובים על ביטים מלבד. ואז בדיוק כמו שהשאלה שנשאלה פה, איזה אובייקטים אנחנו יכולים לכפול ולחבר? אנחנו יכולים לחבר פולינומים ולכפול פולינומים, אנחנו יכולים לחבר מטריצות ולכפול מטריצות, אבל בשביל ההרצאה היום אני רוצה להראות שאפילו על אינטג'רים, מספיק לנו לעשות פעולות על אינטג'רים כדי לבנות הצפנה שתקיים את כל התכונות שרצינו. אוקיי. הסכמה שאנחנו נציג עכשיו שהיא עובדת מעל האינטג'רים, היא לוקחת עכשיו, לצערנו, סליחה, היא לוקחת עכשיו והמפתח הפרטי שלה היא תהיה סכמה סימטרית, היא לא תהיה סכמת פאבליקי, היא תהיה גם לקליינט וגם לסרבר, היא יהיה אותו מפתח, והמפתח יהיה איזשהו אינטג'ר פי איזוגי ממש גדול. מספר. אנחנו נצפין, מה שנצליח להצפין בעזרת הסכמה הזאת בשביל הפשטות זה רק ביטים בודדים. ואיך אנחנו נצפין ביט בודד? אנחנו ניקח עכשיו כפולה ממש ענקית של P. נבחר איזשהו מספר Q של המון ביטים, של K בחמישית ביטים, נכפיל אותו ב-P ונקבל איזשהו כפולה ענקית של P. פה אנחנו רואים למטה הרבה מאוד כפולות של P. שהנה כפולה אחת של P ב-Q. ועכשיו, הביט הבודד שאנחנו מצפין, אנחנו נבחר איזשהו מספר קטן, ממש קטן של K ביטים, שאם הביט שאנחנו רוצים להצפין הוא 0, אז המספר הזה יהיה זוגי, אם הביט שאנחנו רוצים להצפין הוא 1, אז הוא יהיה אי-זוגי. איזה מספר K? מה? איזה מספר יהיה זוגי או אי-זוגי? המספר הזה, אם הביט שלי שאני רוצה להצפין M, הוא זוגי, אז אני רוצה שהמספר הזה יהיה 0. אם אני רוצה להצפין 1, אז אני רוצה שהמספר הזה יהיה 1. איך אני עושה את זה? אני פשוט מגריל איזשהו מספר R אקראי, מכפיל אותו ב-2, ודוחף את הביט הזה למספר הזה. בסופו של דבר, מה שאני אחזיר, אני אחזיר את הסכום של זוג המספרים האלה, הכפולה הענקית והמספר הקטן הזה פה, שהזוגיות שלו מייצגת את הביט שאנחנו רוצים להצפין. והמספר הקטן הזה, שבתכלס הוא זה שמסתיר לנו את ההודעה, אנחנו קוראים לו רעש. אנחנו תכף נראה למה אנחנו קוראים לו רעש. אבל לצורך העניין, מה שעשינו פה, לקחנו ורצינו להצפין ביט, ובסופו של דבר החזרנו מספר ענקי, תאמינו לי, המספרים האלה פה גדלים למלא ספרות, ויש אוברד ענקי, אבל המטרה שלנו זה פה, זה לא יעילות, אלא רק להבין את הקונספטים. איך נפענח? אז כדי לפענח אנחנו מקבלים עכשיו מספר ממש ענקי, אנחנו לא יודעים מה יש בפנים, ואנחנו נרצה שרק מי שיש לו את המפתח, שזה המפתח הוא P, יוכל לשחזר את הביט. אז מה שהבן אדם שמפענח יצטרך לעשות, הוא יצטרך לעשות משהו שקוראים לסנטרוד מודולו, שזה בתכלס לקחת מודולו המספר, ואז להחסיר, אם המספר יוצא גדול יותר מה-P חלקי 2, אנחנו פשוט ממרכזים אותו ומורידים את ה-P שלנו.
תחשבו על זה כבעל פעולת מודולו, אבל כשאנחנו לא רוצים שהמספרים יהיו אך ורק בין 0 לפי מינוס 1, אנחנו מזיזים אותם להיות בין מינוס פי חלקי 2 לפי חלקי 2. מה שבתכלס הפעולה הזאת עושה, סנטרד מודולו פי, היא מעיפה עכשיו את כל QP שהיה לנו, נכון? כי QP היא כפולה של P, המספר 2R ועוד M הוא הרבה יותר קטן מ-QP, אז הצלחנו לבטל אותו. אנחנו נשארים עכשיו עם 2R ועוד M. איך אנחנו נעיף את ה-2R הזה ונקבל בחזרת M? נעשה מודולו 2. ככה אנחנו מקבלים את האפשרות לפענח. למה מראש לא עשינו מודולו 2? איפה? מתי? QP יכול להיות. וזהו, אנחנו לא רוצים מראש לעשות מודולו 2, אנחנו רוצים מפתח. אם היינו יכולים מראש לעשות מודולו 2, זה בדיוק האמת. אתה בדיוק... מוביל אותי לנושא הבא. למה זה בטוח? זה נשמע מוזר. אוקיי, אז אם לא היה לנו פה עכשיו את הרעש, ולמשל היינו צריכים להצפין 0, אז מה אנחנו עושים כשאנחנו מצפינים 0? בלי רעש, בלי הדבר הזה שעשינו מקודם, אנחנו מצפינים 0, אז זה יהיה איזשהו Q1 הקרי שהגרלנו כפול פי, Q2 הקרי שהגרלנו כפול פי, וזה ממש פשוט. לקבל בחזרה את המפתח P. פשוט עושים מכנה משותף גדול יותר, כי יש לנו פה שתי כפולות של P, אז למצוא את P זה לעשות GCD לשני מספרים האלה. אבל אם יש לנו רעש, ההתקפה הזאת לא עובדת. ולמעשה, הבעיה הזאת, אנחנו מאמינים שאף התקפה אחרת לא עובדת, בהינתן הפרמטרים המתאימים, ואנחנו קוראים לבעיה הזאת approximate GCD assumption. כמו שלRSA למשל יש איזושהי assumption מסוים שאנחנו לא יכולים לעשות פירוק למספרים גדולים, פירוק לגורמים, אז ה-assumption פה הוא ה-assumption הבא. אוקיי, אז הצלחנו לקבל סכמה שהראינו עכשיו שאנחנו יכולים לפענח, יכולים להצפין, אבל רצינו הצפנה שאנחנו יכולים לעשות עליה חישובים. לצורך העניין קצור ו-end, או כפל, סליחה, חיבור וכפל, כדי שנוכל אחרי זה להריץ מעגלים בוליאנים על ההצפנה הזאת. אז איך אנחנו עושים קצור לשתי צפנים? מסתבר, פשוט מחברים אותם. ואנחנו רואים שכשאנחנו מחברים שתי צפנים, אז הביטוי שאנחנו מקבלים הוא זה, ובגלל שיש לנו פה את P, כשנעשה מודול P, נשאר רק עם הביטוי הבא, ובגלל שזה כפולה של 2, כשנעשה מודול 2, נקבל M1 ועוד M2 מודול 2, שזה בדיוק XOR. אותו דבר לגבי AND וכפל. אנחנו, כשנכפול לשני הדברים האלה, זה הביטוי שמתקבל, כשאנחנו נעשה מודול P, יישאר לנו רק המספר הזה, כי זה כפולה של P, וכשנעשה מודול 2, אז יישאר לנו בעצם רק המכפלה הזאת פה. קיבלנו שבסדר, הכל מגניב, יש לנו אפשרות לעשות חיבורים וכפלים על ההצפנה, אבל מה עם הרעש? אמרנו שיש לנו את הרעש, שבתוך הרעש מסתתר את ההודעה, הביט הקטן שרצינו להצפין, והמצב עם הרעש בהצפנה הזאת הוא לא כל כך טוב. כשאנחנו מחברים שתי צפנים, מעבר לזה שהצופן החדש הוא כבר מספר יותר גדול, נכון? היה לו מספר ענקי ועוד מספר ענקי, חיברנו אותם, קיבלנו מספר עוד יותר ענקי, אבל גם הרעש גדל, הרעש גדל פי 2. כשאנחנו מכפילים שתי צפנים, הכפלנו שני מספרים ענקיים, קיבלנו מספר הרבה יותר ענקי, הרעש גדל בריבוע. וזה בעיה. למה זה בעיה? נסתכל עכשיו על מצב שהכבנו את ההודעה בתוך הנויז הקטן הזה של לצורך עניין הפעולה סנטר מודולו, מה שידע להחזיר לנו זה את המספר הזה כשהוא היה בתחום הזה. אם אנחנו עשינו הרבה מאוד פעולות ויצאנו מהתחום הזה, כשנעשה עכשיו מודולו, סנטר מודולו P, נקבל איזשהו R-Tag, ויכול מאוד להיות שהזוגיות של
הנויס ההתחלתי שהיה לנו, שבו הסתרנו את המסאג' שונה מהזוגיות של הנויז החדש. יצאנו מהתחום, הזוגיות שונה, אנחנו מקבלים שכשאנחנו מפענחים, הביט הלא נכון חוזר לנו. זאת אומרת, עשינו חישובים, איבדנו לגמרי את הנכונות. איבדנו לגמרי את היכולת לחשב. למעשה זה קורה כמו שאמרנו כשהנויז גדל מפי חלקי 2. אז מה שהראינו עכשיו זה הצפנה שאנחנו מצליחים לעשות חישובים עליה, אנחנו מצליחים לעשות הרבה חיבורים על ההצפנה הזאת למשל, אז אם תדמיינו פונקציה שכל מה שנצטרך לעשות על הקלטים שלנו זה חיבורים, אז ההצפנה הזאת בסדר, אנחנו יכולים לעשות מעט מכפלות, כי מכפלות מגדילות לנו את הרעש בריבוע, אז מהר מאוד פשוט הכל מתפוצץ ומתנפח, והסוג הזה של הצפנה אנחנו קוראים לו סמוט הומומורפיק. אם מקודם ראינו פרשלי הומומורפיק, שזה משהו שיכול לעשות פעולות הומומורפיות ביחס לפעולה אחת בלבד, פה אנחנו יכולים לחשב כל פונקציה שאנחנו רוצים, כל עוד הרעש לא גדל יותר מדי והכל מתפוצץ. כמו שראינו אז, זה למשל מספיק לשימושים מסוימים, כמו הדוגמה הזאת עם הפיר, שראינו של ה-Private Information Not Trivial, להביא למשל ערך של ביט בודד מאיזשהו דאטאבייס ממש קטן עם מעט ערכים. אז היינו מצליחים להתחיל סכמה כזאת ולעשות את הדברים האלה. או למשל אפילו אלגוריתמים אחרים שכמות המכפלות שלהם לא גדולה מדי. כל עוד יש לנו כמות מכפלות גדולה, אז פשוט הסכמה הזאת כבר לא עובדת והכל מתנפץ. ועוד הרבה מאוד דברים אחרים, אבל אני רוצה להראות לכם שאנחנו יכולים לעשות אפילו יותר טוב מזה. אנחנו יודעים לעשות הרבה יותר טוב מזה. היחס בין פי לרעש הוא גם לא משחק, זאת אומרת ככל שפי יותר גדול נכון, לרעש. נכון, בסכמה הזאת זה כן, אבל אתה מגיע למצב כזה שאתה כדי לקבל אפשרות לעשות חישוב מספיק גדול, הפיים צריכים להיות אסטרונומיים וזה כבר לא פיזבילי. אתה יכול תמיד לשחק עם היחס הזה, נכון? אבל זה פשוט לא פיזבילי ולא יעיל. הסכמה הזאת שראינו עכשיו, קוראים לה DGHV, על שם האותיות הראשונות של היוצרים שלו, ויש לה אין ספור מימושים ב-C++ בגיטהאב. אבל היא לא כל כך פרקטית ולא כל כך שימושית מהסיבות שאמרנו עכשיו. גם הצפנים גדלים וגם הרעש גדל ודברים מתפוצצים. אז אנחנו נרצה לעשות משהו יותר טוב. נרצה לעשות משהו שקוראים לו Level Homomorphic Encryption. זה חידוש שהגיע יחסית לאחרונה, בעשר שנים האחרונות, והרעיון שעומד מאחוריו הוא הבא. כמו שראינו, אז הסכמות מעל האינטג'רים, הסכמת דוגמה הזאת מעל האינטג'רים, הנויס גדל בצורה אקספוננציאלית. כל כפל, נויס גדל, עוד גדל ועוד גדל, ואז מהר מאוד אנחנו לא יכולים לפענח כלום, הוא גדל בצורה אקספוננציאלית עם כמות המכפלות שהיינו צריכים לעשות ברצף, וגם היא בכלל לא קומפקט, כי האינטג'רים שלנו גדלים עד אינסוף. ככל שאנחנו נעשה יותר מכפלות, הם יגדלו עד אינסוף. הצליחו להתמודד עם הבעיות האלה בעזרת מעבר לסכמות יותר מעניינות. עכשיו פה אנחנו לא נראות הסכמות, הן טיפה יותר מורכבות. אנחנו רק ננסה להסביר את הקונספטים. עכשיו אנחנו ננסה להסביר את הקונספטים האלה, כי אחרי זה אנחנו נראה דוגמאות קוד גם, שבהם משתמשים ומיישמים את הקונספטים האלה, אבל אנחנו ננסה להסביר את הקונספטים של איך להתמודד עם הרעש בצורה הרבה יותר טובה. אז סכמה שקוראים לה BGV, שהיא עובדת מעל אובייקט הרבה יותר מורכב מאינטג'רים. האובייקט שאנחנו מצפנים זה לא מספר בודד. אפשר להסתכל על האובייקט הזה, אני רוצה להיכנס לדברים האלה, אפשר להסתכל עליו כעל איזשהו וקטור בגודל D, כעל מערך בגודל D, של מספרים מודולו Q, של מספרים בין 0 ל-Q פחות 1, או גם centered מודולו זה בסדר. אבל לצורך העניין אנחנו מצפנים עכשיו וקטורים, לא רק אינטג'רים בודדים. האובייקטים האלה קוראים להם פולינומיאל רינגס, אני לא רוצה להיכנס לזה. בסכמה הזאת, הרעש, דווקא בגלל הרבה מאוד אופטימיזציות שאנחנו נראה עכשיו, הרעש גדל בצורה ליניארית עם כמות המכפלות שאנחנו עושים. והם מצאו שיטות מאוד מגניבות ומאוד מתוחכמות להצליח להתמודד עם אפשרות שנעשה יותר חישובים, והרעש לא יגדל בצורה מטורפת. איך הם עשו את זה? אז בוא נדמיין שיש לנו עכשיו צופן ואנחנו עובדים כל הזמן מודולו Q מסוים, נכון?
מודול הוא איזשהו מספר, אנחנו נמצאים במספרים תחומים. אז נגיד עכשיו אנחנו נמצאים במודול מספר Q ממש גדול. ו-C שלנו זה הצפנה של ההודעה שרצינו להצפין. לצורך עניין אותו ביט אפילו שזה יכול להיות. מה שגילו במסכמה הזאת, שאם אנחנו עושים סקייל לסייפרטקסט, לאיזשהו מודולוס קטן יותר, Q, אנחנו מצליחים גם להניח את הרעש, לא ניכנס איך, אבל הרעש קטן, ועדיין אנחנו מקבלים הודעה חוקית והתפנה חוקית של אותו צופן, של אותו ההודעה שרצינו להצפין. ואנחנו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעשות כפול Q חלקי Q גדול, כש-Q זה המודולוס החדש, Q גדול זה המודולוס הישר, ולעשות איזה מודולו Q הקטן יותר. ושימו לב שאפילו אנחנו לא צריכים לדעת פה את המפתח. אנחנו יכולים לעשות את הפעולה הזאת, היא מקטינה את הרעש, ואנחנו מצליחים בעצם להתמודד טיפה עם הרעש. וכאן מי שמבטא את הפעולות כן צריך להקטיל את הסייפר עצמו, נכון? לא, לא. רק את המודולוס, רק את המודולוס, אבל הסייפר עצמו זה איזשהו וקטור ענקי שלא אומר לו כלום, של מספרים של... לא, לא את הדאטה, את השיטה הזאת. נכון. זה משהו שלא היה במקורי שיכול להיות פשוט לקחת להכפיל שני דברים. נכון, נכון, נכון. הוא חייב להכיר, נכון, לגמרי. הוא חייב להכיר את כל ה-public parameters. כל הפרמטרים האלה הם לא פוגמים בבטיחות. פוגם גנריות. בדיוק. עוד שיטה שמאפשר אותנו להשיג ביצועים טובים היא רי-ליניאריזציה. אז מסתבר שבהצפנה הזאת, בצורה מאוד דומה כמו בהצפנה שהייתה לנו קודם, כשאנחנו יש לנו שני צפנים C1 ו-C2, אנחנו מכפילים אותם אחד בשני, ושניהם הוצפנו על ידי המפתח S. כשאנחנו מכפילים את C1 ו-C2, מקבלים צופן גדול יותר, מתנפח לנו הצופן, אנחנו נמצאים בבעיה. והוא מסתבר שאם היה לנו לפני זה מפתח לפענח את הצופן בגודל D, אז כדי לפענח את הצופן החדש, המפתח עכשיו צריך להיות בגודל D בריבוע. וזה גם כמות האלמנטים למשל שנמצאים בווקטור שהצפנו. אוקיי, אז גדל לנו המפתח, אבל יש לנו שיטה לקחת את המפתח הזה ולהמיך את הגודל שלו ולהחזיר במקביל, בעזרת שיטה, בעזרת תכף פעולות שאנחנו נראה, את הגודל של הסייפרטקסט. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח את המפתח המקורי, הענקי הזה, את הבלוק הענקי הזה, שזה בעצם מכפלה קרטזית, שזה אומר מכפלה של כל זוגות של הוקטור S עם עצמו, שזה אומר S1 כפול S1, S1 כפול S2, וכך הלאה, S2 כפול כל הזוגות האפשריים, מכפלת כל הזוגות. אנחנו ניקח ואנחנו נצפין עכשיו, בעזרת מפתח חדש, את המפתח הישן, את כל האינדקסים שלו, את כל האיברים שלו, וגם את כל המכפלות האלה של המפתח הישן. ברגע שיש לנו עכשיו את ההצפנה הזאת של המפתח הישן בעזרת מפתח חדש, הערכים האלה מוצפנים ולא אכפת לנו לפרסם אותם. נכון? לקחנו, המפתח שלנו עכשיו, אין שום סכנה, אני אקח את זה לחזרה, אנחנו תחת הנחות מסוימות, אין שום סכנה לפרסם את ההצפנות האלה. ומסתבר שאם אנחנו מפרסמים את ההצפנות האלה ועושים איזשהו פעולות אריתמטיות על הצופן הענקי המקורי, אנחנו מצליחים לכווץ אותו בחזרה לגודל המקורי שלו. ועכשיו הצופן החדש הוא ניתן לפענוח לא על ידי המפתח הישן, אלא על ידי המפתח תהיה חדש. השיטה הזאת קוראים לה רי-ליניאריזציה, בגלל שבסופו של דבר היא לוקחת עכשיו דברים ריבועיים, מחזירה אותם להיות ליניאריים, בחזקת אחד, וגם קוראים לה key-switching, כי היא בעצם מאפשרת לנו לעבור ממפתח אחד, S, למפתח שני, T. ואז בעצם אנחנו סוג של קיבלנו טרייד-אוף בין צופן ממש גדול,
וצפנים יכולים להיות לנו הרבה, כי אנחנו צריכים צפנים כמספר הביטים לצורך העניין שאנחנו חושבים, לבין מפתח פרטי גדול. אבל מפתח יש לנו רק אחד, אז זה בסדר, כי אנחנו שומרים אמנם מפתח גדול בצד, אבל המפתח זה לא משפיע לצורך העניין על התנפחות מסיבית של הדאטה המוצפה שלנו. בעזרת זוג השיטות האלה אנחנו מקבלים הצפנה שבה אנחנו יכולים לעשות חישובים, גם לעשות חיבורים וגם לעשות כפלים, וראינו מקודם שכפלים עולים לנו הרבה יותר, אבל אנחנו מצליחים להתמודד עם הרעש שקורה לנו אחרי כל מכפלה. אז איך זה עובד? אנחנו מראש אומרים, אוקיי, כמה מכפלות אנחנו צריכים לעשות לכל היותר על הצפנים שלנו? L. אנחנו קובעים את הפרמטר הזה L. L זה גם במקרה הזה יהיה העומק המקסימלי של המעגל המכפלות שלנו, כי אנחנו מסתכלים על החישובים שלנו כל הזמן בצורה של מעגלים. ואנחנו נעבוד עם הרבה מאוד מודולוסים שונים, כי ראינו ש... אנחנו יכולים להחליף בין מודולוס אחד למודולוס שני כדי להקטין את הרעש. בהתחלה הצפנים יהיו מוצפנים ביחס למודולוס הזה, בסוף הצפנים יהיו מוצפנים ביחס למודולוס הזה, ואם אנחנו ננסה לעשות עוד פעולות, לא נצליח. אבל לפחות עכשיו יש לנו מראש אפשרות להעריך כמה חישובים אנחנו צריכים, מה האורך המקסימלי של המכפלות שנעשה, ובהתאם לזה לקבוע את כמות הלבלים, שאנחנו נצטרך להתחיל את הסכמה שלנו. ואחרי כל פעולת מכפלה שמנפחת את הרעש ומנפחת את המפתח, נעשה את הרליניאריזציה הזאת שראינו, את השיטות מקודם. גם השיטה הזאת של הרליניאריזציה, אנחנו קוראים לה גם ציפרטקסט רפרש, כי אנחנו לוקחים עכשיו ומחדשים את הציפרטקסט שלנו ומנקים ממנו טיפה מהרעש. אוקיי, עברנו את מרבית החלק הכבד כדי להגיע לקוד. אחת הספריות הכי פופולריות שמממשות הצפנה מהסוג הזה, הצפנה הומומורפית, שבמקרה הזאת היא גם כן לבל, היא HElib. Homomorphic Encryption Library, זה הלינק שלה בגיטהאב. היא מממשת את סכמת ההצפנה BJV, שראינו את הקונספטים שלה בצורה ממש high-level מקודם, ועוד אין ספור אופטימיזציות כדי לאפשר לדברים לעבוד בצורה מהירה. אני אקח בערבון מוגבל את המילה מהירה, כי תכף נראה באמת, אני אגיד ככה בקצרה, מה הזמן הריצה. זה הארכיטקטורה של הספרייה הזאת, אנחנו לא ניגע לעומק יותר מדי בכל מהדברים, והיא מתבססת על עוד איזושהי ספרייה של number theory בשם NTL, אם מישהו מכיר. אוקיי, אז בוא נסתכל על איך אנחנו מתחילים סכמה כזאת ב-C++. אנחנו מן הסתם עושים אינקלוד להדרים הרלוונטיים של הסכמה הזאת, ומה שאנחנו עכשיו נסתכל, ולדעת את הקוד הבא, כל הקוד הבא, המטרה שלו זה להתחיל את הסכמה. תחת הרבה מאוד פרמטרים, ולספרה הזאת באמת יש אינסוף פרמטרים, בואו נסתכל על הפרמטרים שאולי יהיו מעניינים לנו. K יהיה ה-security parameter, זה אומר בעצם כמה security יש לנו... אורך המפתח? לא בדיוק אורך המפתח, כמה זמן ייקח לאטאקר, נגד איזה סוגי אטאקר זה אנחנו יכולים לעמוד. 2 בחזקת 80 למשל, זה משהו כזה חלש. כמו שאתה מכיר, יש לך עכשיו מפתח ב-28 ביט. מספר הניסיונות לברוטפורס? זה לא בדיוק, זה לצורך עניין כמה חזק יצטרך התוקף לעבוד, מה הכמות החישובים שצריך התוקף לעשות כדי לשבור את ההצפנה. L זה יהיה מספר הלבלים, לצורך עניין כמו שאמרנו, כמות המכפלות המקסימלית שאנחנו נוכל לעשות על הצפנים שלנו. P יהיה ה-plaintext space של ההודעות שנרצה להצפין. אנחנו רוצים להצפין מספרים בין 1 ל-256,
0 ל-257, אז P יהיה 257. יש פה עוד איזשהו טריק שלא ניכנס אליו. פין בתים כאילו? זה הרעיון? אתה יכול לקבוע את P כאבת נפשך, אתה רוצה להצפין עכשיו ג'יגה, תקבע את P להיות יותר גדול מג'יגה. אתה רוצה להצפין ביט, תקבע את P להיות 2. אתה שולט פה בסכמה הזאת, יש טרייד-אוף כמובן, ככל ש-P גדל, הדברים יכולים להיות יותר איטיים, ותכף אנחנו נבין גם למה. R זה איזשהו טריק שמצליחים בעצם להגיד שלמרות שהפלנטק ספייס, הפלנטק ספייס חייב להיות מספר ראשוני, כן, פריים, הפלנטק ספייס חייב להיות מספר ראשוני, כי הסכם מניחה כל מיני הנחות. ה-R זה הליפטינג, זה בעצם, אתה יכול לקחת את הדבר הזה, ו... כן. כן, אוקיי. אחד. תזכירו לי פריטי? R פלן ליפטינג, פלן טקסט ליפטינג, אחד לפני האחרון. R, באות R. היית בריבוע הזה בשורה לפני הסוף. אוקיי. אז יש להם עכשיו את האפשרות לקחת את הפריים הזה, יש להם פריים הזה, ולהכפיל אותו באיזשהו, לא להכפיל אותו, להעלות אותו בחזקה כלשהי. ואז בעצם ככה הם מצליחים להשיג יותר, כמות יותר גדולה, אבל זה לא כזה משנה, ו-S זה יהיה המספר המינימלי של סלוטים שתכף אנחנו נראה מה זה, שהם ירצו לקבל בחזרה. כן, סליחה, לפני כן אני איבדתי את ה... תוך כל הפרמטרים האלה, הדבר היחיד שמשפיע לסקיוריטי זה K, שאר הדברים הם לא משפיעים על הכוח שצריך לפענח? לא, לא, תכף נראה גם למה. כי הם בכוונה בנו את זה שכל החברה הזאת, בסופו של דבר, הם ידועים לשני הצדדים, גם למפענח וגם למפענח. כן, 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 כן. כל החברה הזאת, אז הם בסופו של דבר משתמשים בפונקציה הזאת, find m. הפונקציה הזאת find m, אתה מכניס לה הרבה מאוד פרמטרים, והיא מחזירה לך m, שזה לצורך העניין הגודל של, אפשר לדמיין על זה כעל גודל של ה-ciphertext, לצורך העניין, כמו שראינו קודם, איפה זה? איבדתי את זה? לצורך העניין זה כמה סלוטים יהיה לנו שם בתוך הסייפרטקסט, כמה דברים אנחנו נוכל לשים בפנים. במקרה הזה למשל הנה זה 10,363 סלוטים, זה ה-M שנמצא, ולאחר מכן, מה שאני עושה, אני בונה את המודולוס צ'יין הזה פה, ביקשתי 10 לבלים, אז זה 10 לבלים מוצרים פה. הם מבטיחים דטרמיניסטית שהרעה שלא יגרום לאיבוד מידע או סטטיסטי? זה, במקרה הזה זה דטרמיניסטי. כל עוד אתה לא עובר את המספרים. אחרי שאתה עובר, אז זה לגמרי הולך. פה הם בונים את המודולוס של זה. עכשיו הם צריכים לבנות זוג מפתחות. אז דבר ראשון הם בונים פאבליקי. הפאבליקי הוא מאפשר למשל בפנים לשמור את כל הנושא הזה של הקי סוויצ'ינג. בעזרתו אנחנו מצפינים דברים,
ובנוסף לזה יש לנו את ה-Secret Key, שבעזרתו נפנח דברים. כמו שראינו בקודם. התחלנו אותם, עכשיו אנחנו, כרגע זה רק בעצם אובייקטים ריקים שאין בהם כלום. אם אנחנו רוצים לעשות generation לדברים האלה, אנחנו עושים generate ל-Secret Key. לא משנה הפרמטר פה, נתעלם מה אומר הפרמטר פה. ואז הדבר הזה, הוא מוסיף את כל הבלגן המוצפן שהיה לנו מקודם, בשביל ה-relinearization, לתוך ה-Secret Key. זה מתווסף פה. הערך עצמו של כמות האיברים שאנחנו עכשיו יכולים לעבוד איתם הוא המספר הזה פה, 10,080, הוא מתקרב למספר הזה פה, הם קשורים אחד לשני באיזושהי נוסחה שלא משנה מה הנוסחה הזאת. וקיבלנו עכשיו מצב כזה שיש לנו סכמה שאנחנו יכולים להצפין וקטורים, שכל וקטור זה מספר בין 0 ל-1,000, ל-10,080. אז עכשיו אני רוצה... זה הוקטור שראית לנו קודם, זה הקיו הזה? כן, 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 כן. הוקטור הענקי הזה, בדיוק. יכול לעשות טיפה קורה? כן. זה הקוד דווקא, כאילו אם דעתי דווקא. פריטי וסיקרטי זה אותו אובייקט. לא רציתי להיכנס לזה. הם יורשים, הם יורשים... פאבליקי? זה הבייס קלאס לסיקרט קי. אם אתה מתייחס אליו, זה מטייפ שונה מהאינטרפייס שונה. זה כמו קאסט. כאילו זה אינטרפייסים שונים באותו אובייקט. לצורך העניין, בדוגמת קוד הזאת, אז אתה מאתחל את ה-Secret Key, שזשהו מבנה ענקי כזה, וה-Public Key זה רק איזשהו חלק מאוד קטן מהמבנה הזה. אתה יכול לעשות את האיחול הזה בנפרד מן הסתם, ושיהיה לך Public Key קטן, ו-Secret Key בנפרד, אבל פה בשביל לחסוך מקום ולהראות את האיחול הפשוט יותר, אתה עושה את זה בבת אחת. לצורך העניין יש לך גם פונקציונליות של לקחת עכשיו את הג'נריישן של ה-Secret Keys וה-Public Keys, לעשות את זה, לרשום את זה לדיסק ולטעון את זה מהדיסק לאחר מכן. אבל היוצרים של הספרייה הזאת בכוונה עשו את ה-Secret Key שירש מה-Public Key, כי הרבה מאוד מהאינפורמציה משותפת. הרבה מאוד מהדברים האלה שאמרנו, כמו שאמרנו שאנחנו, אלה דברים שלא אכפת לנו גם למסור. בסופו של דבר, המידע עצמו שנועד לפי הנוח, שאכפת לנו ממנו, זה המידע בתוך ה-Secret Key, התוספת הזאת, רשמתי את זה פה? לא רשמתי את זה פה, לא משנה. אבל בתוך ה-Secret Key יש איזשהו אובייקט מאוד מסוים, שהוא זה שמאפשר לך את הפענוח. יש עוד שאלה פה, כל הזה. עבור אותם פרמטרים, הסיקרט קי, תמיד יהיה אותו סיקרט קי? לא, הוא יש עוד. כי יש פה ג'נריישן פנימי. כן, בתוך קונטקסט. כן, כן, כן. אוקיי. התחלנו עכשיו את המפתחות, התחלנו את הסכמה. מה שפספסתי, האמת, פספסתי להגיד את זה, יש לנו את הקונטקסט. הקונטקסט זה פשוט איזשהו אובייקט ששומר את כל הפרמטרים בשביל הנוחות, וכשאנחנו עכשיו רוצים לעשות חישובים, אנחנו מתחילים ציפרטקסט מהאובייקט הבא של סיטקסט, מביאים לו את הפאבליק קי, כי בשביל לעשות עכשיו כל מיני דברים על הציפרטקסט, כמו צפי, אנחנו צריכים את הפאבליק קי. ZZX, תחשבו על זה כעל פולינום, אובייקט שמייצג פולינום, זה אובייקט מ-NTL, ומה שאני עושה פה, אני מתחיל עכשיו את הפולינום הזה בגודל המקסימלי שמאפשר לי הסכמה הזאת. כמו שראינו פה, הגודל המקסימלי היה זה. אני לא יכול לשים יותר איברים מאשר זה באובייקט פה. אני לוקח, אני עושה self-coefficient, זה גם פונקציה של NTL, לתוך הפולינום הזה. לאחר מכן, בעזרת ה-public key, אני מצפין את הפולינום שלי לתוך לתוך הסייפרטקסט, ועכשיו יש לי מלא פונקציות שמחלקת סייפרטקסט חושפת לי לביצוע פעולות בין סייפרטקסט. אם הייתי עושה סיקרט-קי-נקודה-אנקריפט, אין לך סיקרט-קי-נקודה-אנקריפט, כי המטרה של סיקרט-קי היא לעשות אנקריפט
אלא אם כן זה הצפנה סימטרית. יש לך פה עוד האמת פונקציה ש... הצפנה סימטרית, אבל אם אתה מצפיע עם אחד, אתה יכול לצפנה רק עם השני, לפחות ככה אני מכיר הצפנה סימטרית. נכון, אז פה אתה מצפין בעזרת הפאבליק קי, מפרנח בעזרת הסיקרט קי, והאמת יש לך עוד פונקציות, גם להצפין וגם לפרנח עם הסיקרט קי, יש לך את אפשרות לעשות פה הצפנה סימטרית? כן, יש לך את אפשרות. למה? סליחה, לא מפתח. כן, כן, אבל בדרך כלל משתמשים בה, כי יותר נוח לך הצפנה אסימטרית במקרה הזה. כי יש לך עכשיו מישהו אחד ש... מצפין, מוסר את המידע הזה לצד שלישי, והצד שלישי הזה הוא זה שמבצע את החישובים. אז אם אתה יכול לבד לעשות את החישובים, אז... אוקיי. אז יש לנו פה חיבורים, יש לנו פה כפלים, יש לנו פה את הפענוח בעזרת ה-Secret Key, יש לנו עוד המון פעולות על ה-Ciphertext, עוד קטע מגניב בהצפנה הזאת, היא תומכת בסימפ, סינגל אינסטרקשן מולטיפול דאטה, ובעצם אני יכול לקחת עכשיו הרבה מאוד ערכים של פלין טקסט, ולשים אותם בתוך סייפר טקסט בודד, ואז בעצם כשאני עושה את הפעולה הזאת של החיבור, זה מתבצע בבת אחת על כל הפעולות האלה, על כל המספרים האלה. אני יכול לעשות חיבורים, כפלים, משהו. רוטציות, שיפטים, הרבה מאוד דברים מגניבים שפעולות סין מאפשרות לנו. בפועל זה מאפשר לנו לעשות מאות עד אלפים של סלוטים בתוך ציפרטקסט בודד, ואז אני יכול לקבל את הקוד הבא למשל, שמחלקת אנקריפט דרי, זה מחלקה שמאפשרת לנו לשלוט בצורה מבחוץ בסלוטים האלה, למשל פה באותה סכמה שהתחלנו מקודם, אז אני קיבלתי 1680 סלוטים, הגודל של הוקטור שלי היה 10,000 בערך, ובתוכו בצורה של אריתמטיקה מעל פולינומים אני יכול לשים 1600 סלוטים, ואז אני יכול לעשות למשל אנקודינג של איזה וקטורים בגודל 1680 שאני רוצה לתוך הסייפרטקסט, ולעשות מכפלות וחיבורים וכל מיני דברים ביניהם. לאחרונה הספרייה הזאת גם אפשרה לעשות ממש פעולות על אינטג'רים, כי לפני זה אנחנו היינו במצב שחיברנו וכפלנו ועשינו הרבה מאוד פעולות על ביטים או על מספרים שלצורך העניין הם מודולופים מסוים. אם אנחנו רוצים לעשות פעולות אינטג'רים כמו שאנחנו מכירים, כמו שאנחנו עושים בחומרה, אז אנחנו חייבים לעשות אותם במעגלים כמו פול אדרים וכל מיני מעגלי מכפלה מורכבים יותר. בתוך הספרייה הזאת נמשו את כל הדברים האלה, למשל, אתה יכול לחבר זוג מספרים, לחבר הרבה מספרים, לכפול מספרים, לעשות קומפר, לעשות מעגל של קומפריסן בין המספרים האלה, כשה... אובייקט שמנהל את כל הדברים האלה, בסופו של דבר זה איזשהו אינטרפייס אחיד לעכשיו הרבה מאוד סייפר טקסטים. יש לנו איזשהו פוינטר לווקטורים של סייפר טקסטים. עכשיו, מספר שאצלנו הוא לא סייפר טקסט אחד, אלא כל הביטים של הסייפר טקסט, הרבה מאוד סייפר טקסט שונים. סליחה, כל הביטים של הפלין טקסט הם הרבה מאוד סייפר טקסטים שונים. ואני לא חושב שיהיה לנו זמן, דווקא הנושא הכי מעניין, Fully Homomorphic Encryption. עכשיו הראינו, אתם יודעים מה? כמה זמן? כמה דקות. אז אני אנסה ב-6 דקות. בסדר? 5 דקות. הנושא הכי מעניין שקורה פה, שעכשיו תיארנו איך אנחנו מחשבים על צפנים, ואיך אנחנו מתחילים סכמות, אבל ראינו שאנחנו מראש חייבים לדעת מה העומק הכפלי, אנחנו מראש חייבים להתחיל את הסכמה בעזרת הרבה מאוד פרמטרים שונים, והדבר הזה קצת מבאס, ראינו סמות ולבל הומומורפיק אנקריפשן ואנחנו לא יכולים לעשות הרבה מאוד דברים מעניינים איתם. וזה היה המצב בערך מאז שהציעו את הרעיון הזה. ב-2008 הבחור הזה, קרייג ג'נטרי, מצא לנו שיטה איך אנחנו יכולים לחשב כל פונקציה שנרצה על דאטה מוצפן בעזרת השיטות של הצפנה מרוחית. איך הוא עשה את זה? הוא המציא שיטה שקוראים לה בוטסטרפינג.
אז ראינו שכשאנחנו מצפינים, הרעש גדל טיפה אצלנו במקרה שלנו. כשאנחנו עושים מכפלות וחיבורים על הצפנים שלנו, הרעש גדל הרבה יותר. ובשלב מסוים, אם הרעש עובר את פי חלקי 2, במקרה של ההצפנה שראינו מקודם על אינטג'רים, לא יכולים יותר לעשות שום דבר. ואז נשאלת השאלה, אוקיי, אנחנו צריכים שיטה כלשהי להוריד את הרעש מהצפנים שלנו, לנקות את הרעש מהצפנים. איך נעשה את זה? למה שלא ניקח עכשיו ונפענח אותם? אוקיי, אבל בשביל לפענח אותם, אנחנו צריכים להביא את הסיקרט קי שלנו לאנשים אחרים. אנחנו לא רוצים להביא את הסיקרט קי שלנו לאנשים אחרים, כי אז אנחנו חושפים את כל המידע שלנו. אז למה שלא נביא את הסיקרט קי מוצפן, כמו שראינו בדוגמה הקודמת, שהיה לנו עכשיו ביטים, לא ביטים, צ'אנקים שונים של הסיקרט קי הקודם מוצפנים. אנחנו נביא את הסיקרט קי הזה מוצפן לבן אדם שצריך לבצע את החישובים. עכשיו נריץ את מעגל הפענוח, הרי מעגל הפענוח זה מעגל לכל דבר, זה פונקציה לכל דבר. ניקח את מעגל הפענוח, נשתמש בו במפתח המוצפן והביט המוצפן כדי לפענח את הביט המוצפן הזה בצורה הומומורפית. ומה שמקבלים, מה שאנחנו מקבלים בצורה הזאת, אנחנו מקבלים עכשיו ביט שהוא עדיין מוצפן כי הרצנו את הפונקציה הזאת בצורה הומומורפית. הרצנו אותה על דאטה מוצפן. לא פענחנו את זה, בעצם לא חשפנו את הדאטה עצמו, כי הדאטה הזה השתמש בסיקרט מין מוצפן, והסייפרטקסט גם היה עדיין מוצפן, והפונקציה הזאת חושפה בצורה הומומורפית, והמצב המגניב, שכשאנחנו עושים את זה, מסתבר שהרעש החדש בסייפרטקסט הוא תלוי אך ורק בפונקציה של הפענוח, הוא לא תלוי ברעש המקורי שהיה לנו כמה חישובים עשינו. אז מה שקורה פה, שאנחנו אפשר לחשוב על זה בצורה כזאת, אנחנו מנקים את הרעש עד ללבל מסוים, ויכולים לעשות את זה כמה שבא לנו. וכך אנחנו יכולים לחשב לצורך העניין כל פונקציה שאנחנו רוצים. השיטה הזאת קוראים לה בוטסטרפינג, ואז אם יש לנו סכמה שהיא סמואט, כמו שראינו, אנחנו יכולים לעבור למצב כזה, הנה הסכמה סמואט שלנו, נגיד יש לנו עכשיו את המעגל הזה פה, שהוא מעגל שמחשב את האנדים של זוג צפנים לאחר הפענוח שלהם, את הקסור כמו שראינו, אנחנו מצליחים להכליל את הפונקציות האלה, שהסכמה שלנו תצליח לבצע את החישובים בלי שהרעש יגמור לנו את החישוב, ואז בצורה הזאת אנחנו צריכים לקבל הצפנה שהיא פולי הומומורפיק. כל פונקציה אפשרית שאנחנו רוצים, אנחנו מצליחים לחשב בעזרתה. יש כמה סכמות כאלה, אני לא אכנס אליהם. דוגמאות קוד שלהם כאן, אני לא אכנס אליהם. עוד דוגמאות, לא אכנס אליהם. וקיימים הרבה מאוד מימושים. מימוש ממש מגניב הוא של מייקרוסופט דווקא, ספרייה בשם סיל, היא מאוד מתועדת והיא עובדת בצורה ממש נחמדה. יש ספרייה שקוראים לה היאן, היא גם מגניבה לחלוטין כי היא בכלל מסתכלת על כיוון של אריתמטיקה, על מספרים לא שלמים. לפני זה אנחנו עבדנו כל הזמן והצפנו מספרים שהם שלמים בלבד. היאן מאפשר לנו הצפנות לא שלמות. יש פה אתרים ממש מגניבים של חבר'ה שמסכמים הרבה מאוד לינקים והרבה מאוד דברים על השיטה הזאת של Fully Homomorphic Encryption, הצפנה שמאפשר לנו לעשות את החישובים האלה. ומה שראינו בעצם, שאנחנו יכולים לעשות חישובים על מידע מוצפן בעזרת FHE, Fully Homomorphic Encryption. הנקודה האחרונה שאני רוצה לסיים, כל השיטות האלה הן מאוד איטיות. עד כמה איטיות? Bootstrapping זה משהו שלוקח למשל כמה דקות על ביט בודד. זה יכול להיות חצי שעה בעצם על ביט בודד. מכפלות וכפלים זה גם, זה יכול להיות חצי שעה עד שעה לפעמים על ביטים בודדים. אז על מצבים של אלגוריתמים שלנו שאנחנו מריצים, אנחנו מריצים אלגוריתמים שעל דאטאבייס, על דאטה לא מוצפן ירוצו במשך חצי שנייה, לפעמים יכולים לרוץ לנו כמה ימים על דאטה מוצפן, בגלל שהאובייקטים של הסייפרטקסט הם ענקיים, והשיטות האלה עובדות לצערנו רק על מעגלים בוליאנים. יש הרבה מאוד דברים נתתי ב-C++, יש עוד שיטות אחרות שאני לא אכנס אליהן לעשות חישובים על דאטה מוצפן, ותודה רבה ומצטער על העיכוב.